אנחנו עוברים עכשיו ליערה זרד ושרה בק עם זמן כנסת. שלום לכן. תודה רבה, שלום שלום. אנחנו כאן במשכן הכנסת. זמן כנסת עד השעה 5:30. מעניין מאוד בכנסת, שרה, נכון? לחלוטין. אנחנו ממש, יכול להיות 48 שעות לפני פיזור הכנסת, ויש פה לחלוטין מין התרחשות שלפני, אבל אנחנו תכף נשמע יותר, לא בטוח שזה קורה. פתיח, מתחילים. טוב, שלום הלל ביטון רוזן. שלום, שלום, צהריים טובים שרה, צהריים טובים יערה, מה שלומכן? מה אתה אומר? זה הכל, תחזיקו אותי לפני שאני... אוקיי, אז כן, חזרנו. עלה, לפני שאנחנו נעשה פרשניות, בואו נשמע את ראש הממשלה נתניהו לפני זמן קצר, מתייחס למשבר הקואליציוני, הנה. אין לנו את זה, תכף יהיה לנו את זה. טוב. הלל. כן. כן, אז בוא, תמצאת לנו איך זה מתנהל, כחול לבן, הליכוד. אז תראו, כמו שבאמת דיווחנו אתמול בסיפור המרכזי, יש מסע ומתן שמתקיים כבר לא ממש מאחורי הקלעים, בין יש עתיד לבין כחול לבן, שהמרכז של אותו מסע ומתן זה לנסות לשכנע את מפלגת ימינה, לתמוך בכך שמועמד שמקובל כביכול על כלל השותפות, שזה כרגע מסתמן בוגי אלון, יעמוד בראש ממשלת מעבר, כך למעשה ההצעה והחלום הוורוד של יאיר לפיד אולי באמת יוכל לצאת כן, דרך. כן, הספין הזה כבר עד חודש. הספין הזה... למרות הוא... ששמעתי שהוא אמר, שיאיר לפיד אמר, אני חושב שבוגי יכול להיות ראש ממשלה מצוין, אבל הוא רוצה שזה יהיה אני. כן, אבל אז באמת, הם, מה שהם מנסים לעשות, זה באמת כמובן להגן את המינוי אם וכאשר, הסיכוי מאוד קטן כמובן, שהוא מתחייב שלא להתמודד בעתיד לראשות הממשלה בבחירות שיהיו. זה דבר אחד שקורה. במישור השני, מה שבאמת ראינו שקרה עכשיו, אני לא יודע אם להגדיר את זה כאיזושהי פרסה, אבל בעצם גנץ אמר שהוא הולך לתת הצהרה לתקשורת, נתניהו נערך איזה מבעוד מועד, חשב שהוא למעשה יציר על הרשימת חוקים שהוא מנסה לקדם כנגד הקואליציה, או יותר נכון, בחוסר תאום עם הקואליציה. הוא נערך באמת לתת איזושהי אמירה שלכל הפחות מדינת ישראל דוהרת לבחירות, ובסופו של דבר הוא אמר את המשפט היחסית לקוני, שמדינת ישראל זקוקה כרגע לממשלה יציבה, לממשלה כן. אחראית, וחזר בעצם על... והנה יש את מה שהוא אמר, ואז התייחס. ביום רביעי האופוזיציה תנסה לגרור את מדינת ישראל לבחירות מיותרות. הליכוד יצביע נגד בחירות ובעד אחדות. אחדות כדי שנביא חיסונים לכל אזרחי ישראל. אחדות כדי שנמשיך עד מתן החיסונים להיאבק בנחישות בקורונה. אחדות כדי שנגיש עוד סיוע כלכלי לעסקים, לעצמאים, לאזרחים. אחדות כדי שנמשיך לשמור על הביטחון, ואחדות כדי שנחתום על עוד הסכמי שלום. אלו המשימות שלנו, ואנחנו צריכים לעשות אותן יחד. אזרחי ישראל זקוקים לממשלה שפועלת לא למען בחירות, לא למען פוליטיקה, אלא למענם, למען כל אזרחי ישראל בלי יוצא מן הכלל. למען אחדות. תודה רבה לכם. כשראש הממשלה נתניהו אומר שהאופוזיציה מובילה אותנו לבחירות, הוא כולל בפנים את כחול לבן? אז כן, אני חושב שבסופו של דבר הוא כבר טבע את הביטוי האופוזיציה שבתוך הקואליציה, ומי שכרגע מיישר איתו קו ממש בדקה האחרונה זאת סיעת ש"ס, אומרת את הדברים הבאים: השר בני גנץ וכחול לבן החליטו לפרק את הממשלה וללכת לבחירות, ניסיון לקדם הצעות חוק שנועדו להגביר מחלוקות ולעורר פילוג במקביל לפיזור הכנסת, נועדו אך ורק לקושש קולות ומשדרים מצוקה פוליטית קשה. בהחלט רואים כאן איזושהי חזית אחידה בין הליכוד לש"ס שראינו רק בשבוע שעבר. לחלוטין. עכשיו, יש משהו בהסכם הקואליציוני בין הליכוד לבין כחול לבן, שאם יש 10 מחברי הכנסת
של אחת מהמפלגות שמצביעה בעצם לפיזור הכנסת, אז באוטומט, נכון. הצד השני הוא הופך להיות ראש ממשלה נכון, חלופי. נכון. אז אם כחול לבן עכשיו הולכים להצביע לפיזור כן. הכנסת, זה אומר שהם בעצם ממנים את נתניהו לראש הממשלה לממשלת המעבר? חד וחלק. אני חושב שבסופו של דבר בני גנץ מבין שהוא לא יהיה ראש ממשלה, מה שאני חושב רבים כבר הבינו. הוא כבר אמר את זה בשיחות גזורות. אז הוא אומר, לפחות אם אני לא אקבל את הרוטציה, אז בואו, אני איזה שכביכול מפרק את הממשלה מתוך איזושהי אחריות, אנסה לקדם חוקים שכביכול יפגעו בליכוד ובעומד בראשה, ובסופו של דבר, כן, זה בדיוק כמו ששרה אמרה כאן, במידה וככל עשרה חברי כנסת מכחול לבן או עשרה מהליכוד מצביעים בעד פיזור הכנסת שלא כדרך תקציב, שזה בעצם פיזור אוטומטי. עומד בראש המפלגה השנייה, הליכוד סלש כחול לבן, הוא זה שגם יעמוד בראש ממשלת המעבר. מה יקרה פה ביום רביעי? אנחנו הולכים לפיזור הכנסת? אנחנו לא יודע אם ברביעי הכנסת תתפזר. בסופו של דבר כנראה הפיזור, אם יקרה כרגע, יהיה ב-23 לדצמבר, אבל חשוב גם לדעת. בממשלת מעבר זמנית, הליכוד וכחול לבן שניהם שותפות קואליציוניות. כן, אבל זה לא מה שהיה קודם, שהליכוד בעצם הייתה לבד בממשלה ביחד עם מדינה ואחרים. שאלה אם כחול לבן יצביעו לפיזור הכנסת, צריך להגיד, זה קריאה טרומית, ככה שזה לא משנה מציאות. גם אם הם כן יצביעו, וגם אם עכשיו לפנינו הולך להיות בית איזה של שלושה חודשים של בחירות, אנחנו נראה מצב יחסית דומה למה שיש היום. ממשלה, שאומנם מוגדרת כממשלת מעבר, לא מתפקדת, ועדיין האיבה בין הצדדים תימשך. אז אנחנו לא העמקנו, אבל הזכרת את זה לרגע שגנץ וכחול לבן מקדמים שורה של חוקים. נכון. בנושאי שוויון, בתוך חוקי היסוד, דברים שהם מנוגדים לעמדת הליכוד, דברים שיכולים להשפיע על חוק הלאום, על נישואים אזרחיים וכולי. גם לעמדת שאר השותפות בקואליציה. וזה מחזיר אותי. כל לעשות פה, להמשיך פה את ההפיכה השיפוטית, זה יותר מהכל הערכתי. וכל הדבר הזה מוביל אותי לשאול, האם באמת, כמו שהערכנו בימים האחרונים, שהם רק רוצים להגיד, אנחנו עוד שנייה הולכים לפרק את הכנסת, תעצרו אותי, או שהם שורפים את הגשרים? אני לא חלק מסיעת ש"ס, אבל באמת המשפט שחותם את ההודעה שהם הוציאו, שבאמת להערכתי ניסיון להתחזק בסקרים, אני לא אקרא לזה לקושש קולות, אבל בסופו של דבר, כולם ערים לסקרים, בעיקר במערכת הפוליטית, רואים ומבינים שיש כרגע שתי מגמות עיקריות. אחת, זה באמת עלייה יחסית יציבה של ימינה בסקרים, אל מול התרסקות של כחול לבן, שפשוט לא מצליחים להתאושש מזה. גנץ מנסה להחזיר את הבייס השמאלני שתמך בו בשלושת מערכות הבחירות האחרונות, והוא לא מצליח, מרבית הקולות עדיין חונים אצל יש עתיד, והדברים האלה בהחלט מדהיגים. ואז, סליחה, עוד שנייה, ואז שורת החקיקות האלה בעצם נועדו לקושש קולות כן, לבחירות הבאות. בדיוק. זה לא משהו ש... בדיוק. אם זה חשוב להם, הם יוכלו לעשות את זה עד עכשיו. בדיוק כפי שהקמת ועדת הצוללות, שכרגע מסתמנת שלא ממש קמה, נועדה בעצם לחזק את הבייס השמאלני. כמה וסונדלה. מנדלבליט תקע בלון, תקע סיכה בבלון הזה. אגב, חשוב רק במשפט להגיד שבסופו של דבר הוועדה כנראה כן תקום, אבל היא כבר לא תהיה רלוונטית. כי גנץ נתן לשופט סטרשנוב, השופט בדימוס, ארבעה חודשים מ-22 בנובמבר. אלי, לא רלוונטית מהרגע שהיא קמה. לא, לא, אבל הוא ניסה. העניין הוא שמנדלבליט משך את זה שבוע שלם, כדי לברוח את זה בתקשורת, במקום להגיד ברגע הראשון, אי אפשר כרגע לקיים את הוועדה. אין לוועדה סמכות, אפילו ראש הממשלה לא חייב להופיע בפניה, אבל בסופו של דבר, המסקנות שלה היו עתידות להתפרסם כשבוע, שבועיים לפני מערכת בחירות, שעתידה להתרחש בחודש מרץ הקרוב. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. שמחה. אנחנו עוברים עכשיו לראות הצהרה של לפיד, היום מוקדם יותר בסיעת יש עתיד, ומיד גם חבר הכנסת מסיעתו יהיה כאן ויגיב. שלום לכם. בעוד 48 שעות אנחנו יכולים לסיים את דרכה של הממשלה הגרועה בתולדות המדינה. עוד 48 שעות אנחנו מעלים להצבעה את חוק פיזור הכנסת. אני קורא מפה למפלגת כחול לבן. מה שהיה היה. בואו נעשה יחד את הדבר הנכון. הגיע הזמן שתפסיקו להיות משתפי הפעולה של נתניהו. היו לכם כוונות טובות, זה לא הצליח. עכשיו צריך לתקן. אתם לא יושבים בממשלת אחדות, אלא בממשלה מנופחת ומושחתת שגורמת נזק אדיר לכלכלת ישראל. התחלואה שוב עולה, כל יום נסגרים פה יותר מ-200 עסקים, כל יום. המדינה הזו צריכה לשנות כיוון. אנחנו צריכים ממשלה שתעבוד בשביל אזרחי ישראל, שתקום בבוקר בשביל לאחד את הישראלים ובשביל לבנות את הכלכלה.
במקום לעבוד בשביל נתניהו, נעבוד יחד בשביל אזרחי ישראל ובשביל הילדים שלנו. אנחנו צריכים ממשלה וכנסת שהציבור יאמין להם. בשביל לבנות את הכלכלה אנחנו צריכים להחזיר את האמון. במקום נתניהו אנחנו מציעים הנהגה שאפשר לסמוך עליה. אם כחול לבן יעשו את הדבר הנכון, בעוד 48 שעות הממשלה תלך הביתה וישראל תצא לדרך חדשה. תודה רבה. תודה. כן. אז טופורובסקי, שלום. שלום. מה שלומך? זה ימים לא משעממים, בוא נגיד ככה. סס אלי קרב? אנחנו, זה העבודה שלנו. מה, סס מהעבודה. אלי קרב? לא. העבודה שלנו היא עבודה. המקום הזה זה מקום שבו יש הרבה מאוד יצרים באופן טבעי. כחול לבן יצביעו איתכם ביום רביעי לפיזור הכנסת? שלי אותם. מה בתכלס, אתה שומע? שחלק גדול מהם, רובם רוצים לפזר את הכנסת, מבינים שאי אפשר ככה לנהל מדינה. מה, התפצלות בתוך עשייה? אני לא חושב שהם כל כך מהר התפצלו, אבל זה בידיים שלהם. לא, אני, אתה יודע, התפצלות הלכה למעשה, חלק אומרים ככה וחלק אומרים... קשה לי להאמין, כל עוד אין איזשהו אירוע יוצא דופן בתוך המפלגה, אז הם לא כל כך מהר התפצלו. הרי גם ביום רביעי צריך לזכור, אם מצביעים על פיזור הכנסת ביום רביעי, זה לא שביום רביעי מתפזרת. כן, זה עבר, קריאה טרומית. כן. אז יכול להיות שיהיה איזשהו תהליך, אבל כרגע עוד לא שמענו. עכשיו תגיד, אוקיי, נניח שפיזרתם והלכתם לבחירות, הרי בסופו של דבר, המצב לא הולך להשתנות מאוד. כלומר, אתה לא תראה פה שאפשר לעשות איזה שהם חיבורים אחרים, או שתהיה ממשלת ימין, או שיהיה ממשלת ימין עם מפלגה שהיא לא מצהירה על עצמה, שהיא קוסמלית כמובן. אני חושב שהדברים משתנים לנגד עינינו. ביבי מדבר עם מנסור עבאס, פתאום בקואליציה יש כחול לבן יחד עם הליכוד, אבל ימינה לא בקואליציה, ישראל ביתנו לא בקואליציה, יכולה להיות קואליציה אחרי הבחירות שונה ממה שהיו רגילים עשרות שנים. אפשר לקרוא לזה רק לא ביבי, אני לא יודע אם מנסור עבאס הוא בכן ביבי או רק לא ביבי. טוב, מנסור עבאס הוא לא פקטור. הוא לא פקטור, למרות שמנסה לצייר... זה נורא עוזר לכם כדי להגיד שאפשר לעשות קואליציה בתמיכת הערבים מבחוץ? לזה אתה חותר? לא, למה? אני לא חושב. אם תסתכלו על ימינה של סמוטריץ' שאומר שהוא רק ביבי, אבל אם תשאלו את בנט, הוא לא אומר שהוא רק ביבי. או את איילת שקד, היא לא אומרת שהיא רק ביבי. אנחנו שואלים. ומה הם אומרים? הם לא אומרים, הם לא... ואז מה? אני אומרת, איזה מין קונסטלציה פוליטית אתה רואה שיכולה לקרות בעקבות זה שתפזרו את הכנסת ותשאלו, שוב אתה בוחר, בפעם הרביעית, במי הוא מאמין? כבר שאלנו, תעזבו את הבוחרים בשקט. שבה יאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. בפעמים האחרונות, בשלוש הפעמים האחרונות, אתה צריך להגיד שאתה מאמין, אבל רציתי להגיד לך, אתה באמת מאמין? כן, אם אנחנו עכשיו, כשאנחנו רואים את הסיטואציה עכשיו, רואים שאנחנו מעל 20 מנדטים בסקרים, אנחנו רואים שחלק גדול מהמנדטים שאמורים להצביע לנו הם כרגע אצל ימינה, כי הם לא לגמרי מבינים את כל, בוא נקרא לזה, מחנה סמוטריץ'. או שיש לכם תקרת זכוכית. ואין לנו תקרת זכוכית, זה העניין. זה היה פה, כן. קודם כל הבריאות. קודם כל הבריאות. אל תלחצי. תלחצה מברית האחים. אל תלחצי. זה לא ראיתם פשוט. כמעט הייתה כאן נפילה מפוארת. הצופים לא ראו. נפילה מפוארת. אם הצופים לא ראו, אתה לא חייב לתאר להם חבר כמעט כמה, אבל תודה שאתה... דווקא בגלל זה אני חייב. אבל הכל יכול להיות. בסופו של דבר, בוא נלך שנייה למה שחשוב. המדינה עכשיו לא מתפקדת. הממשלה לא מתפקדת. אנחנו רואים מי מרכיב את הממשלה הזאת, וכל אחד מאשים את האחר למה הם לא מתפקדים. אתה רוצה להגיד שבנט הוביל על יאיר לפיד? אין ברירה, צריך להחליף. אני לא יודע. אני רוצה להגיד שחייבים להחליף את ראש הממשלה. יש ברית בנט ליברמן לפיד? וחייבים להחליף את השלטון. אין ברית. אין ברית בין ליברמן לבין ליברמן, בין בנט ללפיד. אולי היינו צריכים לדבר על ליברמן, מה? בין ליברמן ללפיד, אין ברית, יש דיבור, כולם מדברים עם כולם, כמו שאנחנו מדברים עם כחול לבן, כמו שאנחנו מדברים עם חלקים בליכוד שהם לא ביבי. אז זנחתם את כל עניין האידיאולוגיה, אין לכם שום בעיה עם ימינה, עם ליברמן, הכל בסדר, רק העיקר שנתניהו לא יהיה בפנים. יש משהו שאי אפשר להגיד על יש עתיד, אנחנו הולכים עם האידיאולוגיה שלנו עד הסוף. מנוגדים לאידיאולוגיה שלנו, למצע שלנו, למה שאנחנו מבטיחים לבוחר, ואני חושב שדווקא זה הציבור הישראלי מעריך וידע להעריך את זה גם בבחירות. אבל עוד פעם, אני מנסה בכוונה, כי גם היום יש הצבעת אי אמון קונסטרוקטיבית, אפשר להימנע מבחירות, אפשר להחליף את השלטון, אני אפילו אומר יותר מזה, גם אם ביבי וגנץ, ראש הממשלה נתניהו ובני גנץ, ידברו ביניהם, הם יוכלו לנהל את המדינה,
ולעשות משהו למען האזרחים. נכון לעכשיו אין תקציב, המדינה לא מנוהלת. בזה אני מסכימה, שאם הם היו מצליחים לתקשר, זה היה מסייע למדינת ישראל. כל אזרחי מדינת ישראל משלמים, ברור שבחירות זה לא הדבר הכי נכון למדינת ישראל, אבל אם ממשלה ככה לא מתפקדת, כנראה שאין ברירה אלא ללכת לבחירות. מה תעשה מפלגת יש עתיד כשיעלו ההצעות של גנץ, של כחול לבן, לגבי חוק השוויון, חוק הפונדקאות וחוק מגילת העצמאות? נהיה בעד. כל עוד זה במסגרת מה שאנחנו מאמינים בו, והאידיאולוגיה שלנו, אנחנו מצביעים בעד. זה מתחבר למה שאמרנו עד עכשיו. יש עתיד לא סטטה לרגע מהאידיאולוגיה שלה. תגיד, אתה בעד ביטול חוק הלאום? אם אני בעד ביטול חוק הלאום, אני בעד שינויים בחוק הלאום. אני חושב שמדינת ישראל, מדינת המדינה היהודית ודמוקרטית, מדינת העם היהודי, אבל חייב להיות בה גם ערכים של שוויון, בשביל זה אנחנו נהיה בעד. דה פקטו כשיעבור חוק השוויון, חוק יסוד השוויון, הוא די יסנדל את חוק הלאום. בוא נראה שהוא יעבור. אתה לא מאמין שהוא יעבור? יש לנו ביום רביעי הצבעה על זה, אנחנו נתמוך. בוא נראה מה יהיה. אוקיי, מעניין, אתה סקפטי שזה גם מעניין. תגיד, מה קורה בעיניך אם עכשיו נכנסים לזירה אייזנקוט או חולדאי או כל מיני דמויות כאלה? שוב גנרלים ייקחו ליאיר לפיד את הבכורה. חולדאי עוד לא כזה גנרל, אומנם הוא היה פעם אלוף משנה, אבל כבר עבר הרבה מאוד זמן. אני חושב שהבוחר הישראלי קצת מאס מכוכבים לרגע. הבוחר הישראלי ראה מה קרה גם מגנרלים שפתאום באים לפוליטיקה, והפוליטיקה אין מה לעשות, זה דורש סט כלים מקצועי שונה מהצבא, בוא נגיד ככה, זה לא אומר שגנרלים לא יכולים להיות בפוליטיקה, הם צריכים להשתפשף, ואני חושב שבבחירות הקרובות הציבור פחות יקבל כוכבים, לכוכבים שחדשים, ויותר הלכו לפוליטיקה. ההמלצה של דרוקר הבוקר בארץ, שלח וחולדאי תפנו את המקום לאייזנקוט, אתה לא בעדה. אני חושב שאתם צריכים לשאול את אייזנקוט. אני חושב אני שואלת אותך. אייזנקוט יש מקום ביש עתיד תחת יאיר לפיד. בהחלט יש לו מקום, הוא בן אדם ראוי. מעניין. ואני גם יודע שהם נפגשו השניים. תגיד, ואיזשהו שיתוף פעולה עם כחול לבן בקונסטלציה חדשה? גם יכול להיות. עוד פעם, אנחנו למדנו. יאיר לפיד יהיה בראש, יאיר לפיד הוא המעמד שלנו לראשות ממשלה. כחול לבן יכולים לבוא ולהיות תחת האלונקה. הפעם הנכונה, ותחת, ולעבוד בשיתוף פעולה כאשר יאיר לפיד עומד בראש. השרה ינקלביץ' אתמול בהצהרה על ההתיישבות הצעירה, היא בעד ההתיישבות הצעירה, היא גם כוללת את השר ביטון ואת השר גנץ בתוך העניין הזה? גם אני בעד ההתיישבות, מה זאת אומרת? ההתיישבות הצעירה, אתה בעד הכרה ביישובים? אני תלוי אילו יישובים, אני בעד מגורים. אני רק אגיד לך, זה מילים אחרות להגיד אחזויות. לא, תלוי. רק שתדע. אני תלוי אילו יישובים, אבל אני לא, השרה ינקלביץ' צריך לשאול אותה, היא לא במפלגה שלי. אני יודעת, אבל הייתה שותפה שלכם, ולכן אני שואלת, אתה גם בעד, זו אמירה מעניינת. יש. אני חושב, עוד פעם, תכנסו למה שאמרתי בהתחלה. המושג ימין ושמאל, כמו שאנחנו הכרנו אותו לפני, כמו שאנחנו מכירים אותו בפן המסורתי, השתנה במדינת ישראל. מדינת ישראל משתנה, ואנחנו רואים את זה עכשיו עם הסכמי הנורמליזציה, הסכמי השלום שקורים. זה לא שמי שבשמאל בהגדרה עומד נכנס לאיזה שהם גבולות ברורים, ומי שבימין נכנס לאיזה שהם גבולות ברורים. תשמע, אבל האזרחים, אתם רוצים שיצביעו לכם, הם צריכים לדעת. אז אם הם יצביעו, אם בן אדם בעד החלת ריבונות, ימינה חושבת שצריך להחיל ריבונות, מה אתה... אין שום דבר שיקרה שהוא לא חלק מאיזושהי מערכת הסדרה כוללת, כולל המערכת הסדרה בינינו ובינינו. זה מעניין אותי הסיפור הזה, חבר הכנסת סופרובסקי. אתה בעד הכרה בהתיישבות הצעירה, זה מעניין אותי. אני אמרתי שאני לא פוסל שום דבר מראש, ויכול להיות שבחלק מהדברים יש מקום להכיר. שימי לב מה אני אומר, ובכוונה אני אומר את זה על משהו שהוא כביכול אמור להיות שנוי במחלוקת. חשוב לי מאוד שהצופים שמסתכלים ורואים יבינו, יש עתיד בניגוד לכל מה שאומרים לכם, הם לא אנטי דת, הם לא שמאלנים, אנחנו... הם רק אנטי מתנחלים. לא, אנחנו גם לא, אנחנו לא. בעד הכסף של מדינת, מדינת ישראל בין איתמר ליצהר, מי אמר... וכשאני הייתי חבר ועדת כספים ב-2013 עד 2015, תראו על מה הצבענו כחלק מהקואליציה בעד, ומה הצבענו נגד, ועל מה רבנו, ועל מה לא רבנו. יש דברים שהם הגיוניים. אני, לצורך העניין, הייתי מהראשונים עוד שהייתי באגודת הסטודנטים באוניברסיטת אביב, והייתי בעד הכרה, ואז הייתה מכללת אריאל, שתהפוך לאוניברסיטת אריאל, עוד לפני שהייתה מרכז אוניברסיטאי. ואין שום סיבה שלא יבנו באריאל ובגושי התיישבות, ויש מקום לדבר על כל דבר. אין מבחינתנו דברים שהם פרות קדושות שאסור לגעת בהם. נשמע, כחול לבן, יש עתיד. הליכוד בוודאי, ימינה בוודאי, לא פוסלים זה... הכרה בהתיישבות הצעירה, זו אמירה, לא אומר, אין פה שמאל. בגלל זה אני בא ואומר, אם יהיה בחירות,
אנחנו לא מפחדים מבחירות, אנחנו חושבים שיכול להיות שבמדינת ישראל אין ברירה אלא ללכת לבחירות, בגלל שהממשלה לא מתפקדת, ואם יהיה בחירות, אני בטוח שאנחנו נפתיע בבחירות, ואני בטוח שגם הקואליציה שתהיה לאחר הבחירות תפתיע במובן החיובי את אזרחי ישראל ותשרת את עם ישראל סוף כל סוף, ולא את עצמה. אנחנו, איזה ייחודים נראה? מה אנחנו הולכים לקבל? הכל יכול לקרות. אתה יודע, ראיתי עוד מאמר בארץ לפני השידור, ליבנה וברק. אני לא יודע. אמרתי לכם. לפיד לא גנרל, זה בעיה. אני חושב שמדינה, אבל יש לנו גנרל ברשימה, יש לנו כמה גנרלים. יש לכם אחד שמאוד פצוע. אופר שלח, לא גנרל, אבל... אבל יש לנו את בוגי יעלון, שהיה רמטכ"ל ושר ביטחון, ואנחנו רצים ביחד עם תלם, יש עתיד תלם רצה ביחד, ואני חושב שתהיינה בחירות, אם תהיינה, תהיינה בחירות מעניינות, ועם ישראל יבין הפעם, כשהפתק שלו מגיע, אם הוא מגיע למשנה בשבילו, או בשביל פוליטיקה קטנה. אני נגד פריימריז. אתה נגד פריימריז. במתכונת, למרות שהייתי ראש מטה השטח, וזה כביכול אינטרס שלי, אני רואה את האלמנטים השליליים שיש בפריימריז. אני חושב שהציבור בוחר רשימה בסופו של דבר, קיימת, וזה הדמוקרטיה, וכל מפלגה יכולה... ומה אתה אומר לכל חברי הכנסת שהרגישו שלקחו אותם והשתמשו וזרקו? מה זאת אומרת, למשל? כמו למשל, אופר שלח מרגיש שלא נתנו לו מקום, עליזה לביא, שי פירון ואחרים. אני לא יודע מה זה השתמשו בהם. שי פירון היה שר, אופר שלח הוא עדיין יושב ראש ועדה, עליזה לביא הייתה יושבת ראש ועדה, הייתה גם יושבת ראש הר הרצל, אני לא יודע מה זה השתמשו וזרקו. אני יודע שבסופו של דבר, כל מי שנכנס ליש עתיד יודע מה הם כללי המשחק, זה לא בא אליו בהפתעה ולא בא אליה בהפתעה, ואו שמקבלים את כללי המשחק או שלא מקבלים את כללי המשחק. אין משהו שהוא נסתר מעיני האנשים שבוחרים להצטרף מיש עתיד, ועדיין יש לנו את הכי הרבה פעילים, הכי הרבה מתנדבים מכל שאר המפלגות. כלומר, כשיש רשימה אחת ולא... כן, אבל אם אני עכשיו יכול לפקוד 1,000 איש ולהיות הבן אדם שקובע גורלות במפלגת שלטון, אני חושב שזה פחות דמוקרטי מאשר שאנשים בוחרים רשימה ויודעים... אוקיי, אני חולקת עליכם, זה מאוד דמוקרטי לדעתי, אבל אנחנו חייבים לסיים. תודה שהתראיינת אצלנו חבר הכנסת בועז טופורובסקי, יש עתיד, תודה. תודה רבה, אתם לא מראיינות פשוטות. ובואו נראה מה יקרה ביום רביעי. אבל למדת בכבוד. תודה רבה. תודה, בתי הספר במדינה כאילו מדובר בבתי הספר של אותם תנאים ואותה רמה. לפתע שכח המשרד שהצרכים, היכולות ותנאי הבסיס של קהילות ושל בתי ספר הם מגוונים ביותר ולחלוטין לא שווים. הלמידה באמצעות הזום מצריכה בראש ובראשונה תשתיות של אינטרנט ומחשבים. ובכן, ביישובים הערבים הבדואים בנגב אין כלל תשתיות של אינטרנט ולא רשתות אלחוטיות, ורק בחלק מבתי הספר יש רשתות קוויות, יד אחד של ההורה. לילדים הללו, שמונים כשני שליש של הילדים הערבים בנגב שלא זכו ללמוד, כשני שליש מהתלמידים הערבים בנגב, נגמרה שנת הלימודים הקודמת בחודש מרץ, ולעולם לא חודשה. גם במרכז הארץ ובצפון, בהרבה יישובים ערבים, חסרות תשתיות נדרשות ללמידה באמצעות הזום בקרב האוכלוסייה הערבית. ודאי וודאי שאין מחשב לכל ילד. ואם תרצו, אפילו אין מחשב לכל משפחה, ובהינתן מספר הילדים במשפחה לא יתאפשרו לימודים ולו רק בשל הבעיות הטכניות של היעדר תשתיות. אבל לימודים בזום, אדוני השר, דורשים גם הכשרה מיוחדת למורים, פיתוח תוכניות מתאימות בשפה הערבית ועוד. אם במגזר העברי יכלו מורים להיעזר בעמותות ובמומחים בתוכניות קיימות בעברית, אזי בחברה דוברת הערבית ננטשו המורים בלא אמצעים ובלא סיוע. המשרד העדיף להמשיך במדיניות האחידה והריכוזית שהתאפיינה בהרבה אלתורים ובסתירות אינסוף. ואדבר עכשיו על המחסור בכיתות לימוד.
מערכת החינוך הערבית מתמודדת עם עוול מתמשך של מחסור חמור באלפי כיתות לימוד שמשרד החינוך הכיר בצורך לבנייתן. משרד החינוך הכיר בצורך לבנייתן. אך כמו תמיד, כאשר מדובר במערכת החינוך הערבית, המשרד מתקשה, ואף מתקשה מאוד, במציאת כסף ותקציבים להקצאה לקידום בניית אלפי הכיתות החסרות. ומה עם שיבוץ והעברות מורים? משרד החינוך מפעיל שיטת ניקוד לשיבוץ מורים, שהנה בלעדית, כבוד היושב ראש, הנה בלעדית לחברה הערבית, אלא מערכת הזו אך ורע בחברה היהודית. המשרד משתמש במערכת הזו כמעין מנגנון שליטה על מינויי והעברות מורים. רשמית, המערכת ננעלת למינויים והעברות בסוף חודש אוגוסט. ואולם לפתע, אבל באמת לפתע, בספטמבר, אוקטובר, נובמבר, מתבצעים מאות מינויים והעברות. מערכת זו איננה שקופה לציבור, איננה מקצועית, והיא פועלת מאחורי מסך עשן סמיך מאוד. ואנחנו דורשים כל הזמן לטפל בסוגיה הזאת. בחברה הערבית יש אי אמון מוחלט בתפקודה של מערכת זו, שקוראים לה מערכת הניקוד, וקיימת דרישה מזה זמן רב לערוך עליה שינויים שיהפכו אותה ליותר מקצועית, ובנוסף ליותר אנושית, כלפי עשרות מקרים שמחייבים טיפול אנושי מיוחד בשל מחלות קשות של אחד מבני המשפחה הגרעינית. אני מכיר עשרות מקרים, אדוני היושב ראש, של מורות ומורים ואו הבנים שלהם חולי סרטן, ומסרבים להעביר אותם, נגיד, טוב, אנחנו עוד נחזור למליאה. כן, האמת, אני מבינה שאולי זה היה משהו שדורש התייחסות, אנחנו פשוט, יש פה המון המון רעש וקצת קשה לשמוע. טוב. אבל אולי נתייחס רגע לרעיון שנתן לנו טופורובסקי לפני שנייה. בעצם, לא, את לא רוצה לדבר. אפשר בכיף, הוא פשוט הימם אותי, בגלל זה הפרצוף. להתיישבות הצעירה, אני לא בטוחה שהוא הבין בדיוק מה... כן, אבל אחר כך שהסברת לו מאחזים, הוא שוב אמר, אנחנו לא פוסלים שום דבר מראש, אנחנו... כן, יצא מזה איכשהו מבחינתו. שזה אמירה כי הוא לא שולל לחלוטין, ושוב אני אומרת, כחול לבן, אנחנו רואים מה ינקלביץ' אמרה אתמול, טופורובסקי מיש עתיד, ימינה והליכוד. כן. אבל זה משהו שלפני שנים בכלל לא היה בשיח. נכון, אבל אני לא כל כך מאמינה לזה. אני, כשהוא מדבר על, מנסים להתמרכז ולהראות שאין באמת ימין ושמאל, אבל בסוף, בסופו של דבר, ברגע האמת, יש עתיד זאת מפלגת שמאל, עמוק עמוק בשמאל. אופר שלח הכשיר כל השנים האחרונות שותפות בעצם עם הרשימה המשותפת. ברור שאם הם ירצו להקים קואליציה שנשענת על תמיכה של הערבים מבחוץ, הם יעשו את זה. אז בסדר. לא רק זה, לפיד אמר בבחירות, בקמפיין בחירות זה רץ חזק, שלפיד אמר שהוא תומך בפינוי 70-80 אלף מתיישבים. כן. כלומר, זו אמירה מעניינת מאוד. הייתי לוקחת ברבון מוגבל. כן, אבל כמובן, אנחנו מתייחסים לכל אמירה של חבר כנסת שיושב כאן, כל פוליטיקאי, לוקחים את זה ככה אלינו. היום אנחנו מציינים 30 בנובמבר, יום לאחר כ"ט בנובמבר, באופן סמלי הוכרע, נקבע בחוק, שאנחנו היום מציינים את יום הגירוש של יהדות ערב ואיראן. צריך להגיד, כמיליון יהודים גורשו מאותן... גורשו ויצאו. כלומר, זה נכון. הגירוש והיציאה, כן, כי היו מקומות שזה ממש היה בביתה. את מכירה את המושג התפוטר? אז כן. גם אלה שיצאו, מישהו דחף אותם לצאת. תכף הרב פרץ יהיה איתנו וגם נשוחח איתו על זה. צריך להגיד, קהילות של אלפי שנים נמחקו תוך 20-25 שנה. זה מטורף. כן, בעצם להגיד... מדובר בתיאור אתני של המזרח התיכון, של ארצות ערב מיהודים. זה מה שהיה שם. הסיבה שזה נקבע ל-30 בנובמבר, למרות שזה לא היה יום אחד שבו זה... בוודאי, כבר, זה סמלי. אלא זה לקח... זה בין שנות ה-30, אבל זה מאוד התחזק אחרי הקמת המדינה. פרעות חלב קרו ממש ביום הזה, פרעות פרהוד שאת... אז זהו, אני לוקחת לעצמי שני מועדים. אחד זה מלחמת העולם השנייה, שככל שיקחישו את זה במדינת ישראל, וככל שלא לעמדו את הנרטיב הזה, במלחמת העולם השנייה... היה פגיעה רבה ביהודי צפון אפריקה, זה היה בפרעות, זה היה בחוקי גזע, בכל מיני מדינות, היו גם מחנות, בלוב למשל היה את מחנה ג'אדו, כלומר, במדינת ישראל לצערי הנרטיב הזה הובט או הושמט,
ואנחנו צריכים כן לציין את זה. צריך לספר את זה השני, כפי שאמרת, באמת, זה הקמת המדינה. אני זוכרת בתיעודים שונים שאני עושה, ממש יהודים מעיראק וממרוקו אומרים לי שבאו הערבי המקום שעד רגע היו חבריהם הטובים ושותפיהם לחיים, ואמרו להם, אתם החיידק היהודי, ממש ככה, החיידק היהודי, ככה התייחסו אליהם. אנשים שעד אתמול חיו חיים משותפים. אז זה מה שקרה במדינות ערב. וצריך גם לומר שהיום במוסדות הלימוד, בבתי הספר במדינת ישראל, לא לומדים, אני אומרת שוב, לא לומדים כפי שצריך את מה שקרה במדינות צפון אפריקה. תכף נדבר גם עם הרב פרץ, כי זה מעניין, הוא היה שר חינוך, אבל ארז ביטון בעצמו, בוועדת החינוך שהתכנסה לפני חודשיים, אמר, אני מאוחזב... כמי שעמד בראש ועדה בעצם להחזיר את הסיפור המזרחי לתוך ספרי ההיסטוריה. והוא אמר, אני מאוחזב, הדבר הזה לא נלמד כפי שצריך בבתי הספר, פקידי משרד החינוך, לא מכירים את הנושא מספיק, לא עוסקים בו, ואני אומרת את זה באמת בלב כבד. שמעתי היום את דוקטור אוחיון שאומר, שלום הרב פרץ, שלום, תצטרף אלינו. דוקטור אוחיון שאומר, ממש, יש רגרסיה ב-14 השנים האחרונות, רגרסיה בכל הלימוד של יהדות ערב ואיראן. יש תמונה איקונית שצילם אומן, שאני לא זוכרת כרגע את שמו, שנקראת 9 מתוך 400. הוא מחזיק איזשהו ספר, והוא מחזיק 9 עמודים, אלה 9 העמודים שמספרים בעצם על ההיסטוריה של קהילות היהודיות במזרח, וכל השאר זה אשכנזים, זה לא השתנה המון, למרות שיש. כן, יש ישנה, אז עבר זמן, אבל עדיין, נדבר עם הרב פרץ וגם נשמע מה הוא אומר בעניין. שלום הרב רפי פרץ, השר... ערב טוב, ערב טוב יערה, ערב טוב שרה. שלום, שלום, השר לירושלים ולמורשת, ואנחנו בטח נדבר על פוליטיקה, אבל קודם כל היום הזה, 30 בנובמבר, יום הציון. צריך להגיד שבמליאה מחר יציינו את זה. ליציאה ולגירוש יהודים מארצות ערב, ובין השאר המשרד שלך והמשרד של השרה מירב כהן מארגנים היום את האירוע הממלכתי. שנקרא ארץ ציון וירושלים, נכון? זה הסימן של הטקס הלאומי. נכון. אז קודם כל על החשיבות בעיניך של היום הזה. תראו, בכ"ט בנובמבר ההיסטורי, היום המיוחד הזה שעם ישראל חזר חזרה לקבל את כל התקווה הגדולה שלו למדינה, יום למחרת היו פרעות בארצות ערב, ורבים רבים מאחינו מארצות ערב השונות, גם במזרח, גם במערב וגם באיראן, עזבו את ביתם, החליטו לעזוב את הבית ולהגיע לארץ ישראל ולבנות כאן את ביתם. לפעמים עזבו בחוסר כל. אני תכף אתן לכם דוגמה מהבית שלי, מההורים שלי, מהסבא וסבתא שלי. מאיפה? ממרוקו? ממרוקו. איפה במרוקו? אפשר לשאול? אפשר לשאול איפה במרוקו? אמא שלי ממקנס. מה היה עם הסבא וסבתא שלך? אני רק אמשיך קודם כל. הרעיון הוא קודם כל, ואחרי זה אני אחזור אליי. הרעיון הוא, אנחנו רוצים להעצים את היהדות המיוחדת הזאת. שלצערי הרב קצת השכיחו אותה, קצת לא דיברו עליה בקום המדינה. היהדות הזאת היא מפוארת במובן התרבותי, המגוון התרבותי, במובן של המסירות של מה שהם עשו. סבא וסבתא שלי לקח להם קרוב לשנה להגיע ממרוקו לישראל, משפחה עם 9 ילדים, נסחבים בדרך. סבא שלי עזב חנויות של תפירה שהיו לו, הגיע חסר כל לארץ, גר באוהלים בפרדס חנה, במעברה, וכל הזמן כולו היה בתקווה אחת גדולה, ירושלים, ארץ ישראל, לא כיתר על שום דבר, חינך אותנו לאהבת העם והארץ. ואני... והוא חי בתחושה מסוימת של מה שאמרת קודם, שלא הייתה מספיק הכרה. כלומר, בא בן אדם מכובד ממקנס עם חנויות והופך להיות אדם שצריך להתחיל מאפס במעבר. לא, שום דבר. לא שמעתי אותו אומר כלום. אני, כילד שגדל מתוך משפחה מרוקאית, הייתי צריך להגיע בסוף, אני מסתכל ימינה ושמאלה ואני אומר, אלו, תגידו, נתתם פה משהו חוץ מאשר, אני לא זוכרת את זה, אבל היו קוראים אז אל מרוקאי, היה לו כינוי, מרוקאי סכין. בטח. זה מה שהיינו. ברור. וזה היה לי מאוד קשה. אני רציתי להיות, ישראלי לכל דבר. ומה הרב פרץ חושב? אני חושב שהשכיחו והעלימו
את התרבות היפה הזאת של, של יהדות... כלומר, הדור השני והשלישי... ואנחנו היום מחזירים עטרה ליושנה גם באירוע הזה. אנחנו מחזירים חזרה את הכבוד, את האמון, את האמונה הגדולה שהייתה, ואת הידיעה שהציבור הזה תרם תרומה מאוד מאוד נכבדת לתקומתה של מדינת ישראל. זה בעיניי האירוע של היום הזה. ויש עוד דבר בתוך היום הזה, שגם הופיע בחוק כשנקבע היום הזה, זה הנושא של הרכוש היהודי. כן. כיוון שיש איזשהו רצון גם לפצות, להחזיר לאותם אנשים שהשאירו שם הרבה מאוד רכוש. איפה זה עומד? יש הרכוש היהודי בארצות ערב הוא מיליוני מיליונים של כסף שם. עזבו, לא קיבלו את הכסף וגרו במקומות שהם עזבו, גרו הערבים. הצערי הרב, וקראנו את זה גם בגרמניה, קראנו את זה גם באוסטריה, קראנו את זה גם במרחבי פולין. זרועה, העולם זרוע במקומות שהיו של יהודים ונהפכו להיות, הלאימו אותם. קצת השילומים מגרמניה עוזרים לזה, אבל אנחנו עדיין בתחילתה של הסאגה הזאת. ואתה חושב שזה ילך לאנשהו? זה יתפתח? זה... עם ארצות הרב, עם ארצות הרב... עד שלא נגיע איתם להסכמים מאוד ברורים, ואנחנו מתקדמים. זה מאוד מעניין, בסודן, באפריקה, הייתה קהילה של 2,000 יהודים. נכון. עכשיו אולי שאנחנו ביחסים טובים איתם אולי. אני רוצה לקחת רגע לאירוע הערב. כן. זה אירוע מוזיקלי. זה אירוע, האירוע הוא אירוע תרבותי, מוזיקלי. התרבות שלי לפחות היא לא רק מוזיקה. זאת אומרת, יש פה היסטוריה, יש פה... יש פה תרבות. כמי שהתראיינה לזה. אתה יודע, אני גם, המשפחה שלי, של אבי לפחות, היא ממרוקו. אנחנו לא רק אוכל ומוזיקה. ברור. ובתחושה שלי, כל מה שמכירים, בעיקר הדור הצעיר, זה את זה. אבל מה עם התרבות ומה עם ההיסטוריה, השירה, כפי שאמרת? נכון. אז תראי, את יודעת, בטלוויזיה אפשר להכניס זמן מסוים. אבל יהיה מקום קצת להיסטוריה ולתרבות המיוחדת. לא רק במובן של הפיוטים, אלא גם במובן של, את יודעת, ספרדים, אם זה זורם באורכייך, אז את מבינה מה זה... אני מבינה, לצערי... מה זה שלווה, מה זה שלווה, ונעימות, ואהבת ישראל פשוטה, על זה ידברו הערב. זה המושג מסורתי, שגם נעלם מהשיח התקשורתי. ברור, אני מסכים. אז אני עושה גילוי נאות קטן, ראיינו אותי לטקס הזה, שישודר היום. וסיפרתי על פרויקט של סיפורי חכמי המזרח. נכון. שאני עושה. דיברתי על זה גם. כן, אז... ובאמת יש צמא וביקוש לשמוע. זה נקרא חכימה. ברור, בוודאי. חפשו חכימה. לפני חודשיים הגיע ארז ביטון לוועדת החינוך בכנסת, ודנו ביישום מסקנות דוח ועדת ביטון. באמת, מה קרה מאז? ארז ביטון, לפי הדברים שהוא אומר, מאוד מאוכזב. הוא אומר שהדברים לא מיושמים. ואתה היית שר חינוך ממש לפני רגע. התחושה היא שבמשרד החינוך לא מלמדים, וגם כשמלמדים, ההקשר הוא פשוט מעוות לחלוטין, ההקשר ההיסטוריה. אני יכולה לתת לך דוגמה אגב, הפרוד למשל, הפרוד ביהודי עיראק, מלמדים אותם, את הנוער שלנו, כסכסוך ערבי-יהודי, במקום עניין נאצי לכל דבר. פשוט נאציזם בעיראק. אנטישמיות, אתה מתכוון. נאציזם. אמין אל-חוסייני היה נאצי, צורר נאצי. אתה יודע, אי אפשר לקחת את זה. עם קשר להיטלר. מאל-חוסייני אי אפשר. הוא גם עשה על זה, אמר את זה בפירוש. נכון. תראי, קודם כל, אני מייצר את מה שאת אומרת. אני חושב שבאמת אנחנו לא ניצלנו את ההזדמנות של ועדת ביטון ושל המספיק טוב. אני שמתי את זה על סדר היום שלנו, לצערי רב לא הייתי מספיק זמן בכדי לממש וליישם את זה לעומק, ואני בטוח, אני מכיר את ידידי יואב גלנט ואכפת לו מאוד מזה, ואני בטוח שהוא רק יתפנה מהקורונה, זה יהיה על סדר היום שלו, ובזכותך אני גם אזכיר לו את זה. תודה רבה. יופי. תודה רבה. אני אומרת לך, אני נוחלת אכזבה קשה בעניין הזה, מאז בנט שהקים את ועדת ביטון, הדבר הזה לא מיושם. הבנתי. והנוער שלנו לא מכיר, לא יודע. כן. גם חכימה. גם חכימה זה בזכות ועדת ביטון. עשו חלק, לא מספיק. כן. טוב, נדבר פוליטיקה?
אפשר. אפשר. אתה לא שמח לדבר פה. כן, ממש צוהל. אתה יודע, אתה כל פה דינמי. לך תדעי, היום אני אומר מה יהיה מחר. מה אתה חושב שצריך להיות בציונות הדתית אם וכאשר יוצאים לבחירות עכשיו? אני חושב שהציונות הדתית צריכה להניף את גליה בגאון, את דגל תורת ישראל ואהבת ישראל וארץ ישראל, ולהתאחד סביב הדגלים האלה ביחד ולצאת לדרך כציונות דתית מאוחדת. אומר בנט, ראש הרשימה שרצת איתה לבחירות, וגם אני הייתי שם, עכשיו זמן קורונה, לא צריך לדבר על ריבונות, לא צריך לדבר על... אני חושב שזו טעות. אנחנו חייבים לשים על סדר היום את הנושאים הבוערים. קורונה זה אחד מהם, הפרנסה זה השני שבהם, זה ברור. אבל ברור לגמרי שההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון שסובלת שנים, אז זה נוסף על הכל. אין להם חשמל, אין להם מים, יש להם בעיות של בעיות ביטחון. יש להם, אני הייתי שם ביישובים, בוץ, כאילו את מסתובבת באמצע הערים. זה לא יכול להיות הדבר הזה. אנחנו, המדינה הזאת היא מדינה ריבונית שצריכה לתת את כל מה שהיא יכולה לתת לתושביה. לתושבי יהודה ושומרון. אז צריך להילחם. אני בטוחה שבנט מסכים איתך שצריך לטפל בהתיישבות. בסדר, אני לא יודע כשום. אני לא אמרתי מה אני אומר. אבל אני שואלת על קונסטלציה פוליטית עכשיו. ללכת יחד עם בנט שוב, להיפרד. אני חושב שאנחנו, אמרתי עוד פעם, אני חושב שאנחנו צריכים בכל מחיר למצוא את הדרך להניף את דגלי הציונות הדתית. אני רואה את זה בממשלה עכשיו, אני רואה כמה קשב יש לאמירות שלי כנציג הציונות הדתית בתוך הממשלה. אוקיי. ולכן אני חושב שאנחנו חייבים קודם כל ללכת ביחד. אם יהיו בחירות, יש לנו הרבה אופציות. אני לא אתחיל עכשיו למנות לך את האופציות, אבל אני אומר, המקום המרכזי שלי היום זה לחבר את השורות, ואני בכל מקום אפשרי אומר, זה כולל את... בנט הגדיר את עצמו, ובישרות, הוא אמר, אני מפלגה ימנית, ציונית, ליברלית. אוקיי. וזה בסדר גמור. אני מפלגה ציונית דתית. ואני רוצה לבנות את הציונות הדתית. כשיבואו זמן החיבורים, אני צריך לשקול חיבורים, אבל עכשיו... אז מה אתה רוצה להגיד לסמוטריץ' למשל? לסמוטריץ' אני רוצה להגיד לו, בוא יוצאים יחד לפריימריז גדול על בית הציונות הדתית, ומי שיבחר יבחר, זה בסדר גמור. כלומר, האיחוד הלאומי יהיה חלק מהבית היהודי? יהיה שם חדש אפילו, לא אכפת לי איך. יהיה מיזוג. הוא דיבר על זה כל כך הרבה, אני מסכים לרעיון הזה, לא היה לנו זמן ליישם אותו, בוא נלך על זה עכשיו. השר רפי פרץ, תודה רבה. תודה לך שהתארחת אתכם. תודה רבה לכם, שלום שלום וערב טוב. אנחנו עוברים למליאה. אז הצלחת בכוונה, אני את המהלכים האלה דרך אגב, בכל המקומות, למרות חילוקי הדעות הפוליטיים, מקפיד לעשות גם עם חברי כנסת מהרשימה המשותפת. מדוע? מדוע? כי חשוב לי שהציבור שלכם יבין שממשלת ישראל פועלת מענו. אחמד טיבי היה איתי ואוסאמה סעדי היה איתי ואני זה לא יעשה לו טוב. הוא הצטלם איתי. הוא הצטלם עם אלוף בצהל לשעבר במילואים מחלק מחשבים. ולכן אני עושה את זה מתוך אמונה ומתוך הבנה שלכולם מגיע. רבותיי, לכולם מגיע. אני חושב שלאוכלוסייה הערבית מגיע. עכשיו אני רוצה להזכיר לחבריי הערבים, אם כבר מדברים על זה, כך פעלתי גם כשר הבינוי והשיכון. 55 הסכמי גג, 12, סליחה, הסכמים כוללניים, 14 הסכמי גג, הבתים, המגרשים, בתי הספר, כל הדברים האלה נבנים. אני מודה שלא הכל מושלם, אבל לא הכל מושלם בכל המקומות. תרשו לי להמשיך. כן, חזרנו, חברת הכנסת מרב מיכאלי, העבודה מצטרפת אלינו אחרי יום סוער אתמול. נכון, איך את מרגישה? טוב, אני מרגישה מצוין, תודה רבה לכם. כן, למרות שתחושה בעבודה ש...
אבל זה לא גמור. פרץ העביר את החלטתו לוועידה בעצם, הבחירות. הוא העביר בוועידה את הבחירות לוועידה, אבל זה לא גמור, כי זה תלוי ועומד בבית המשפט. בבית המשפט. אמנם בית המשפט לא נתן צו מניעה, אבל זה משום שהשופטת אמרה שההחלטה, גם אם תתקבל, היא בת הפיכה. התאכזב? זאת אומרת... לא, לא התאכזבתי, זה היה צפוי לגמרי, זאת בדיוק, התוצאות בדיוק הוכיחו למה הפריימריז לא יכולים להיות בוועידה, למה זה צריך להיות פתוח בקרב ציבור גדול. זה מהלך לא דמוקרטי בעינייך? חד משמעית, זה מהלך לא חוקתי, זה מהלך של פגיעה בדמוקרטיה של המפלגה. הזכות, מפלגת העבודה הייתה הראשונה שהציגה פריימריז בקרב החברות והחברים. כן. הוועידה נתנה להם את הזכות הזאת, היא לא השאילה להם את זה, זה לא משהו שהיא אמרה, תיקחו, אני אקח שלא יבוא לי. כמה יש בוועידה לעומת כל מי שיש לו זכות בחירה? כרגע יש בערך 3,500, זה גם כן קצת היה קשה. בוועידה לעומת 44,000. זה מאוד משמעותי, מאוד מאוד משמעותי. ברשותך, חברת הכנסת מיכאלי, רגע, מילה אחת. בעיקר, המפקד הוא פתוח. את יכולה בכל רגע להתפקד למפלגת העבודה. כן. וכשמקובל שכשעושות פריימריז, אז מצטרפים מועמדות מועמדים, פקודות ופקודים. נזכותה לפרגן לליכוד שהיא נשארה המפלגה הדמוקרטית היחידה? בואי נגיד שגם הליכוד היא היום הדמוקרטיה שלה פגומה באופן ההתנהלות, אבל רגע, שנייה רק אני רוצה להגיד עוד דבר אחד על הזה. על הוועידה, שהוועידה היא חלקה נבחרה, אבל חלקה לא. חלקה זה צירופים של היושב ראש. ובעיקר, זה לא, היא לא נבחרה, נגיד, את יודעת, אם היה מהלך של כאילו, אוקיי, יש פריימריז בעוד חצי שנה, עכשיו אנחנו תתפקדו, נעשה בחירות לוועידה, והוועידה תבחר, אבל זה לא. זה גוף נתון כבר. עכשיו? זאת אומרת, זה לשנות את כללי המשחק באמצע המשחק. כן, זה עכשיו לא השאלה, יעשה. מה עתיד מפלגת העבודה? הרי בסופו של דבר אנחנו רואים לנגד עינינו התפוררות. למה את מחייכת ככה, חברת הכנסת מיכאלי? אנחנו לא מצפים לחיוך כזה. א', של... את מחייכת אליי, אז אני מחייכת אליי. כי אני יודעת מה אין שם. את מכירה את האמירה, חייכי אל העולם, הוא יחייך אלייך בחזרה, נכון? לי יש הערכות מה ההמשך של המפלגה, אבל את חלק מהמפלגה. אני יודעת, שמעתי אותך בערוץ הכנסת היום, את הערכותייך, שמעתי את הערכותייך על מפלגת העבודה, הקודרות, אבל הן יוצאות מתוך נקודת הנחה שאני לא אצליח לנצח את הקרב הזה. כן. וזה מוקדם להעריך. אוקיי, אז בואו נדבר עם הצופים, כאילו, תסבירי בעצם, מה את חושבת שהולך לקרות עכשיו למפלגה הזאת? יש אכזבה עצומה מהמפלגה, לא הצלחתם להביא לאיזושהי בשורה. זה נראה כמו התפוררות. המילה היא עדיין. אני לגמרי מסכימה לתיאור שלך, וזאת הסיבה שאני מנהלת את המאבק הזה. כי אני באמת מסכימה שאם מפלגת העבודה תישאר ככה, בתוך הממשלה, אם שמולי ופרץ שהביאו אותה לאן שהיא נמצאת, אין סיבה לתת בה אמון, אין דרך גם לתת בה אמון. ולכן אני מנהלת את המאבק הזה. עכשיו לשאלתך מה יהיה, אנחנו נראה מה יוחלט בבית המשפט. אני מאוד מקווה ומאמינה גם שאנחנו ננצח, ואז נוכל לעשות את מה שצריך. להוציא את המפלגה מהממשלה, לשקם אותה, להביא את כל הכוחות החדשים שנמצאים בחוץ, להשתמש במפלגת העבודה בתור הפלטפורמה, להתחיל לבנות מחדש. ברשותך, חברת הכנסת מיכאלי, אמרת זה צעד לא חוקתי, סלש לא דמוקרטי. אני חושבת, אבל יש טענות נגדך, שאת בעצמך עשית צעד לא דמוקרטי, בכך שהלכת בניגוד לעמדת הוועידה ונשאר באופוזיציה. נכון, אבל משום ש... זה אכן לא דמוקרטי, חברת הכנסת מיכאלי? אני חושבת ש... תראי, אין ספק שלא קיבלתי את הכרעת הוועידה בהקשר הזה, אבל אני באמת חושבת שיש דברים, יש עקרונות חוקתיים אם תרצי, אוקיי? ויש דברים שהם עניין של מוסר, ואני באמת חושבת שאני הרי, הוועידה היא בעיניי פורום בעייתי ומוטה, אבל מעבר לזה, יש דבר של... אבל זו הדמוקרטיה של מפלגת העבודה, את מדברת על מוסר, מה זה מוסר בעינייך, אבל בכל זאת, יש דמוקרטיה. אני חושבת שיש דברים מאוד מאוד בסיסיים, יש פה ראש ממשלה שהוא... איך הגענו לראש הממשלה? כי השאלה הייתה על הצטרפות לממשלה, כן או לא. השאלה הייתה על הדמוקרטיה של מפלגת העבודה. נכון, אבל אני אומרת, יש פה משהו שאנחנו התחייבנו לבוחרות ובוחרים, בגלל שזה באמת נוגד את כל הדברים הכי בסיסיים שמפלגת העבודה מחויבת להם. אז אי אפשר בהחלטה קונקטורלית כזאת או אחרת, פשוט למחוק אותם. יש בסוף, תראי, בסוף את צריכה להיות גם נאמנה לעצמך. כן, את לא יכולה ללכת... את צריכה לשחק קבוצתי, את במשחק קבוצתי. מעולה, ידיים נקיות בעניין הזה לחלוטין. מעבר לעניין הקבוצתי, יש פה באמת דמוקרטיה. לא, אבל אני איתך לגמרי. את מביאה טענות כלפי פרץ ושמולי, אני איתך לגמרי, ואני אגיד, אני בכל 7.5 שנותיי במפלגה ובפוליטיקה, לא יצאתי מעולם
עד הכניסה לממשלה הזאת, נגד יור מכהן, לא משנה אם הוא היה נגדי או שאני תמכתי בו, או בא, אגב, יש שלי יחימוביץ' עשתה ממש כל שהיא יכלה בשביל להילחם בי ולמנוע את כניסתי למפלגה, והיו אחרים מעולם, לא משנה איזה דברים הם אמרו, ולא משנה, אני ניהלתי את המאבקים שלי בפנים, מעולם, אני מאמינה שסגירת שורות היא דבר נורא נורא חשוב. לעומת אמיר פרץ שעזב את מפלגת העבודה וחזר אליה כמה פעמים, לעומת איציק שמולי שהיה רגע שהוא איים, הוא הרהר, הוא שקל לעזוב את המפלגה, אני מעולם לא. מה? במובן הזה, אם אתם רוצות לעשות תחרות מי יותר משחק את המשחק הדמוקרטי, אז גם שם אני מנצחת. מה דעתך על הקריאה של דרוקר היום? אייזנקוט צריך לרוץ, חולדאי ושלח תפנו את המקום לאייזנקוט? אני קוראת את זה די הרבה, כאילו, זה די מקובל להגיד. אייזנקוט נראה לי איש ראוי מאוד, חולדאי נראה לי איש ראוי מאוד. מה, יכולים להיות חלק ממפלגת העבודה? אני כאמור מאמינה שמי שרוצה ורוצה לבוא היום לבנות מחדש את מחנה המרכז שמאל, צריך לבוא ולבנות אותה מתוך מפלגת העבודה. אבל בשביל זה אנחנו צריכים לעשות מקום במפלגת העבודה, על זה המאבק. יכול להיות שמרב מיכאלי תצטרף לאייזנקוט או לחולדאי במפלגה אחרת? זהו, כל שאלות המאים הן לא רלוונטיות. אני מושקעת במאבק לא הזה. לא רלוונטיות? לא רלוונטיות, כי אני מושקעת במאבק על הפלטפורמה שלי, שאני באמת מאמינה שהיא צריכה להיות התשתית, ואני, עד שאני לא אנצח במאבק הזה, אז אני לא חושבת על שום דבר אחר. ואם תפסידי? אז נדבר אז, אבל אני באמת באמת לא מאמינה שזה יקרה. מה? תזכרי שהבטחת. בסדר, אבל אני, תזכרי שאני לא מאמינה שזה יקרה. אוקיי, וואו. חברת הכנסת מרב מיכאלי, הצופות שלנו והצופים, המנחות, ומודות לך מאוד. היה לי לעונג, יקירותיי, תמיד כיף לבוא לכאן. תודה, תודה. אתן הפורום מועדף עליי. וואי, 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 מה עשית לנו עם הקלפים של עצמי. וואי, וואי, וואי. זה הולך לפרומו, אומרים לי בקונטרול, הולך לפרומו. אוקיי, פרסומות. תודה, מרב מיכאלי. אנחנו עוברים לעידו בחלונות, אוקיי. אנחנו נעבור למבזק, לעידו, שלום עידו, וחוזרים אליכם בשעה השנייה של זמן כנסת. כן, חזרנו חברים, שלום לחבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד. שלום לצופים. מה קורה? 48 שעות לפיזור הכנסת או לא? כן. אני מעריך שלא. פאודה. בכל מקרה זה לא 48 שעות לפיזור, אולי 48 שעות לתחילת הרס הממשלה על ידי כחול לבן, תחילת הסוף. אני מעריך שגנץ יתקפל בסופו של דבר, הכל זה איומים בכדורי סרק. באמת? הם הרי זה צלילה חופשית, הם הולכים להתרסק בבחירות הבאות, והם ירצו לשמר לעצמם, להערכתי, את הכיסאות שלהם לעוד כמה חודשים. אני לא חושב שהם יפזרו את הכנסת עכשיו. ואחרי שאמרת עליו כזה דבר, ואחרי הצעות החוק שלו בעניין חוק יסוד שוויון... הצעות חוק שהולכות להרוס את הדמוקרטיה, לבטל... למה חוק השוויון? תגיד לי אתה, למה חוק יסוד השוויון? כי חוק יסוד השוויון אומר בעצם שום זהות לאומית יהודית במדינת ישראל. אין יותר מדינה יהודית, זה קודם כל. הכל מתפרק, לא חוק השבות, לא שום דבר שיש לו סממן יהודי או לאומי. והדבר השני זה כבר לא דמוקרטית, הם רוצים להעביר כוח מעבר למה שבגץ כבר השתלט כמעט על הכל, רוצים לתת לו עוד יותר כוח. מה, זה סוג של כבוד יסוד האדם וחירותו 2? בדיוק, במה שנקרא אורנים גדול של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. שכבר עכשיו בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בגץ משתמש בו בין השאר כנגד חוק הלאום ואחרים. אז כשאתה מרחיב בעצם את מרחב התמרון שלהם, של בגץ, אל מול חוקים בכנסת. נכון, לא רק זה, חוקי יסוד. הם כבר אומרים במפורש, בגץ יכול לשפוט על פי הערכים, על פי פרשנות שלו למגילת העצמאות, גם את לפסול חוקי יסוד. זה סוף הדמוקרטיה, ואני מקווה שהחוקים האלה, יחד עם היוזמים שלהם, ייעלמו מהר מאוד מהמפה הפוליטית שלהם. אבל הנה, עכשיו אתה אומר, ייעלמו מהמפה הפוליטית, אתה מדבר בצורה כל כך בוטה, אז למה אתה לא רוצה בחירות? לא הבנתי. כיוון שאנחנו עדיין בעיצומו של המשבר, רואים את האור בקצה המנהרה, אבל עדיין יכול להיות שניכנס לסגר שלישי. בבחירות, בעיצומו של משבר, אולי בתוך כדי סגר שלישי, כשהחיסונים עדיין לא הגיעו ועדיין לא התחילו לחסן במדינת ישראל, אפשר לחכות. חיכינו, סבלנו 9 חודשים, נסבול עוד חודש, חודשיים, ונצא לבחירות יותר, באופן יותר ברור, כשהכל יהיה מאחורינו, כשהעצמאים יחזרו לעסקים שלהם, כשהמובטלים יחזרו לעבודות שלהם, יהיה אפשר לצאת בצורה יותר
יותר אחראית למדינת ישראל. מה שכחול לבן עושים זה חסר אחריות. הם רוצים להוביל אותנו לבחירות בעיצומו של משבר ושום דבר לא מעניין אותם. כשנתניהו אומר האופוזיציה מובילה אותנו לבחירות, הוא שם את כחול לבן בתוך המשחק הזה? בוודאי, כחול לבן היא האופוזיציה שבתוך הקואליציה. כחול לבן הם כמו שבשבת ברוח שערה. מה שהם שומעים מהאופוזיציה, מה שהם שומעים מהתקשורת, לפי זה הם זזים ומקבלים החלטות, וזה חבל. הייתה להם הזדמנות באמת להקים כאן ממשלה אחראית, ממשלה רצינית, להיות שותפים בתוך הממשלה, והרבה... אז מה שאני שומעת ממך, זה אומר, בוא ניתן להם בבליים גיים, במשחק האשמות, הם יהיו אשמים בהפלת הממשלה, נלך לבחירות, וכל הדבר הזה שאנחנו לא מעוניינים בבחירות, זה מהפה ולחוץ. לא, אני אומר, אנחנו לא מעוניינים בבחירות עכשיו, בעיצומו של המשבר. אנחנו רוצים לצאת מהמשבר ואז בחירות. כחול לבן זה לא מעניין אותם, ואני אומר לך, לדעתי ולערכתי, הם יתקפלו מהר מאוד, לא ייקחו אותנו לשום בחירות בתקופה הקרובה. מי מוביל שם את המפלגה? כי הצד הניצי, אתה יודע מי דיבר על החוקים האלה בזמנו? מי מוביל שם את המפלגה? יש שם את ניסנקורן ואשכנזי כנראה, שהם האופוזיציה של גנץ. מה, אז גנץ הוא הפרזנטור? גנץ הוא השבשבת. גנץ השבשבת. אוקיי, כותרת, תרשמו, גנץ השבשבת. תשמע, אנחנו מדברים כל הזמן על הנושא המשפטי, אבל יש עכשיו, אנחנו לקראת מהפכה, קוראת איזה פרופסור איינורן, מהפכה שיפוטית בסדר הדין האזרחי. צריך לומר, החל מהראשון בינואר, אנחנו נראה משהו אחר לגמרי שאנחנו רגילים. האזרח הפשוט לא יוכל לבוא בפני שופט במשפט האזרחי, אלא אילו פקידים, מזכירים וכו', יוצבו לפניו, המון בירוקרטיה. מה העמדה שלכם בנושא הזה? אנחנו התנגדנו נחרצות למהפכה הזו בוועדת החוקה. שר המשפטים מתעקש להוביל אותה, הוא בעצם רוצה להקטין את הסדר שלפיו שופטים, חוץ מאותם רשמים שדיברת עליהם, הוא רוצה לתת להם חופש פעולה באופן שיקטין עוד יותר את האזרח הקטן. גם היום, ברגע שאזרח מגיש עירור לבית משפט, הם משתמשים בסעיפים, סעיף 406 או סעיפים כאלו ואחרים, ואחרי שעבדת מאוד קשה והוצאת אלפי או עשרות אלפי שקלים, כותבים על פתק, אנחנו לא מקבלים את העירור בלי לקרוא אותו בכלל, וזה זכותם, הם לא חייבים לנמק לך למה הם דחו את העירור. אז המהפכה הזו, זאת דוגמה אחת קטנה למה שעוד יותר יהיה בעצימות הרבה יותר גבוהה, כוח בידיים של המשפטנים ושל השופטים. ולאן זה הולך? אנחנו התנגדנו לזה בוועדת חוקה, כמו שאמרתי, לא כל כך שואלים אותנו. לצערי, החוק מאפשר לשר המשפטים להתקין את התקנות האלו בלי לשאול, בלי אישור של ועדת חוקה. אתה יודע, גם אמיר אוחנה היה שר משפטים לפני רגע. כן, לא, אבל התקנות האלו, אמיר אוחנה עצר את זה. כן. ואבי ניסנקורן החזיר את זה בחזרה, והחוק מאפשר לו באופן הזוי לחלוטין להתקין תקנות כל כך, מהפכה כל כך גדולה במערכת המשפט, בלי לקבל אישור של ועדת חוקה, שהיא המפקחת על זרוע הביצוע של הממשלה. אז אתם פועלים בעניין. כרגע אין לנו את היכולת לפעול בעניין, כי הוא שר המשפטים, אי אפשר להביא חוק נגדו. הצעת חוק של עמית הלוי וגדעון סער וכו'. לא, הוא יושב ראש ועדת שרים, אפשר להגיש הצעת חוק, אנחנו כמובן נאבק, אבל אנחנו במצב לא פשוט. נתפוס את הראש ונגיד, אכלנו אותה. נוריד את הראש עד יעבור זעם. ונגיד, אכלנו אותה. כן. לא אכלנו אותה, אנחנו נטפל בזה בכנסת הבאה. ציוצים של ניסן קורן שאומר, חוק יסוד שוויון הוא חוק חשוב, אני מתחייב להעביר אותו. מה הוא נזכר עכשיו, לדעתך? ברור שהם גם, לא רק זה, ועדת הבדיקה של הצוללות, ראינו, זה היה האות, הירי לתחילת המרוץ, לקמפיין של הבחירות שלהם. כל מה שהם עושים, כל מה שכחול לבן עושים בתקופה הזו, זה כדי לקושש עוד כמה קולות מהשמאל הפרוגרסיבי ומהקבוצה, מהחבורה של האנטי ביבי. לגבי הבדיקה של הצוללות, למרות שהיועץ המשפטי שלהם אמר במפורש, מדובר כאן בפרשה שהעלינו מהאוב בגלל התרסקותנו בסקרים, וגנץ לפני כמה חודשים, רונן צור, היועץ התקשורת שלהם, סליחה, וגנץ בעצמו לפני כמה חודשים אמר, אין טעם לפתוח בחקירה, אני מקבל את עמדת היועמ"ש, ובכל זאת עכשיו הוא עושה פוליטיזציה מהמערכת הכי קדושה בתוך, את יודעת, אפילו תקציבים שהולכים למשרד הביטחון, זה נחשב לדבר קדוש בבית הזה, נותנים להם את כל מה שהם רוצים. הוא עושה פוליטיזציה מהעניין הזה, זה חמור מאוד בעיני. למה הוא חיכה שבוע, מנדלבליט? למה הוא? חיכה שבוע. להגיב. חיכה שבוע בתגובה שלו. יוכל לפני שבוע להגיד שהוועדה הזאת לא יכולה להתקיים כרגע וצריך לקבוע על הגבולות. את מדברת על מנדלבליט. כן. מנדלבליט כנראה שגם הוא לא אוהב שנוגסים תופסים לו את הבסיס שהוא מתעסק איתו כל הזמן. הרי מנדלבליט הוא ראש החץ האנטי-ביבי. כשהוא רואה אולי עוד חבורה שנכנסת לתמונה, הוא מעדיף להשאיר את זה בידיים שלו. זאת הערכה שלי, אבל... אוקיי, עכשיו בוא נדבר על יום שאחרי הבחירות. תן לי להגיד לך מה אני חושבת שהבעיה של הליכוד.
עם כחול לבן לא הצלחתם להסתדר, בגללם, לא משנה בגלל מי, לא, לא, לא עובד הזוגיות. עם ימינה לא עבדה הזוגיות. או שלא עבדה, שדבר, הם לא רצו להיכנס. לא זה משנה, יעבוד זה בהמשך. יגידו שזה אתם, ו... הדברים... בסוף, כדי לעשות קואליציה, צריך לדעת לעבוד עם מישהו אחר. וזה פשוט אנחנו נחזור על עצמנו שוב ושוב ושוב. שרה, אין שום ספק שאם תהיה לנו לגוש הימין, כולל ימין, ה-61 מנדטים, ולבנט לא תהיה אופציה להקים ממשלה אחרת עם לפיד, שתקום כאן ממשלה ימנית, יציבה וטובה, נדע להסתדר מצוין, כמו שהסתדרנו בכנסת ה-20, וכמו שהסתדרנו לאורך כל השנים. הפעם הזאת, ימינה החליטו לדרוש מעבר למה שיכלו לקבל, 4 שרים ל-5 מנדטים, והדבר הזה לא יכל לבוא לידי, להתממש בעצם, כשיש עוד חברות אחרות בקואליציה. שוב, אני אומר, אם אנחנו נשיג 61 מנדטים, אין ספק, גם בנט לא יוכל לעמוד. אז אולי אפשר לקחת בכל זאת, אולי את ינקלביץ' ואורלי לוי ואחרים. יש ניסיונות כאלה לעשות, אולי לעשות הצבעת אימון קונסטרוקטיבית, בעצם מציעים קואליציה. לא, הצבעת אימון קונסטרוקטיבית זה אומר שלא נתניהו יהיה ראש הממשלה. נכון, אז אתם לא יכולים לעשות את זה. וזה לא עומד על הפרק. וכדי לפרק את ממשלת החילופים צריכים רוב של 70 חברי כנסת. יש לי הצעת חוק כזו מונחת, מחכה. אבל כנראה שהיא לא תוכל לבוא לידי מימוש, אלא אם כן יהיה פה ממש תוהו ובוהו. טוב, היום מוגשת עתירה לבגץ, ובין השאר מגיש אותה משה סעדה, סגן יושב ראש מח"ש, ובין השאר יש שם תצהיר של אורי כרמל, ראש מח"ש, שהלכה למעשה אומר, שי ניצן ואלשך, המפכ"ל לשעבר, פגעו במח"ש, פגעו באמון הציבור, הלכו לתקשורת, אלשך הלך לתקשורת להדליף דברים שאינם נכונים ומח"ש לא התגוננה, ואמרו שהסתירו... בהקשר של אומר חירן. גם וגם בדברים אחרים, נכון? ובעצם אומר אורי כרמל, אבו אלקיאן, היה אפשר לטהר אותו, אבל... בגלל התנגדות של אלשך ואחרים, זה לא נעשה. תשמע, זה אמירות קשות. לא נשארה כבר אדמה... אורי כרמל ראש מח"ש. לא נשארה כבר אדמה שתרעד מרוב רעידות האדמה שאנחנו רואים פעם אחר פעם, עם הגילויים של עמית סגל, ועם ההקלטה של היועץ המשפטי בעצמו, כשהוא אומר, תופסים אותי בגרון, יש שיטה בפרקליטות. אז אנחנו לא... כל פעם זה... אבל בינתיים הם מנהלים את העניינים. הם מנהלים את העניינים, יש להם שר משפטים שמאתרג אותם, והם מאתרגים אותו ואת פרשת הממד החמישי. כולם שם זה איזה קליקה כזאת ששומרת על עצמו. ואני תמיד אומר, צריך לפרק ולהרכיב מחדש, אין לנו את היכולת עכשיו, נעשה את זה בהזדמנות הראשונה שתהיה לנו. השרה מריאן קלביץ' התבטאה בעניין ההתיישבות הצעירה, היא כללה את גנץ ואת ביטון בנושא הזה, השר ביטון, והיום גם בנט מתבטא בעניין הזה, שזה היה מפתיע, לוקח טיפה ימינה ככה, אם אני קוראת נכון את המפה. קדימה? בנט לא יכול להישאר, אנחנו בסיעת הליכוד דיברנו על זה היום, הרבה חברים העלו את זה, אני העליתי את זה לראשונה, אמרתי לראש הממשלה, זו מיני ריבונות, אם את הריבונות לא הצלחנו בגלל שלקחו צעד אחורה, ובגלל שכחול לבן אומרים שהם סיכלו לנו את הריבונות, הדבר הזה של הסדרת ההתיישבות הצעירה הוא חשוב מאוד, וכדאי לנצל את ההזדמנות ולהסדיר את זה כמה שיותר מהר עכשיו. מה אומר ראש הממשלה? הוא שמע את הדברים, זה חשוב גם בעיניו כמובן, את יודעת, אנחנו לא רואים את התמונה הכוללת, אני מאוד מקווה שזה יקרה בהקדם האפשרי. תגיד, מפתיע אותך המשיכה של בנט ימינה? אני שמח שאנחנו נהיינו אלו שכבר מחשקים אותו מימין, ולא מה שהיה פעם. לא, יגידו אחרים אחרת, אני רואה את זה ככה, יגידו אחרים אחרת, יגידו שהם הרבה יותר ימנים מכם, אבל אתה יודע. איך יותר ימנים? הרי בנט אמר לא מזמן, אנחנו צריכים להשאיר את הריבונות בצד, ואת כל הערכים הלאומיים והימניים שלנו בצד, ולהתעסק רק בקורונה ובכלכלה. אז אני שמח שהחזרנו אותו לשורה. יכול להיות שהוא מאיים עליכם, ולכן ההתבטאויות האלה. לא, הוא לא מאיים. לא מאיים עליכם? 20 מנדטים בסקרים? את יודעת, יש מי שמתבשם מסקרים, ויש מי שמלך הסקרים, ויש בסוף מנהיג אחד שנבחר בקלפי פעם אחר פעם, וימשיך להנהיג אותנו עוד שנים טובות. אנחנו בטוחים לגבי העניין הזה? בעזרת השם. כי אתה יודע, אם אני עושה עכשיו את המספרים, את הבדידים שלי, הם לא מצליחים להרכיב קואליציה. לא. למה? המספרים של הסקרים עכשיו? אם תהיינה בחירות. יש לנו קואליציית ימין מצוינת, אלא אם כן לא, לבנט תהיה... לא, אבל אתה לא יכול להגיד מצד אחד שהוא התכווץ כן... בבחירות וגם להגיד לא, שיש... לא, הוא התכווץ לממדים כאלו שיאפשרו לנו להקים ממשלת ימין יציבה. 15 מנדטים לבנט, 35 ליכוד ו-15 חרדים, הגעת כבר ל-65. לא משנה, אבל זה, בנט ילך לאן שהוא. נגיד חלק יחזור לשמאל וחלק יחזור לליכוד, אבל בסופו של דבר אני מעריך שהתמונה של הגושים שאנחנו רואים עכשיו
עכשיו היא תמונה שמצביעה באמת על שגוש הימין ישיג 61 מנדטים. שוב, הפחד הוא שלבנט תהיה הזדמנות גם להקים ממשלה ברוטציה עם לפיד. יערה, את רוצה נקווה שלא יקרה. רגע, זה מעניין מה שאתה אומר. אתה אומר שהם ילכו ביחד לפי הערכות שלך. אם תהיה לו אפשרות להקים ממשלת 61 בלי החרדים, הליכוד והערבים, הוא יעשה את זה, אין לי ספק. זה אסור שיקרה. מעניין. לעשות את זה בלי תמיכה של הערבים מבחוץ, הוא לא יוכל. לא, אבל כרגע בסקרים יש לו גם בלי תמיכה מבחוץ, בסקרים. כן. היום בסקרים יש להם 61. כן. ליברמן, כחול לבן, יש עתיד ובנט, היום 61 מנדטים לפי הסקר האחרון. אוקיי. ולכן אני אומר, יש כאלה שהם מלכי הסקרים, אבל בקלפי התמונה שונה לגמרי. מלכי השערים הוא מלכי הסקרים. אלא, יש לי איזה הצעת חוק שאנחנו כנראה נקדם, אתה מוזמן לתמוך בה. אני אשמח לשמוע. וזה שאי אפשר לפרק את הכנסת לפני את הממשלה, 4 שנים. ואז מה אני אעשה? 4 שנים קדנציה. אבל אז מה אני אעשה? בשביל זה את צריכה לעבור למשטר נשיאותי. אני רוצה שיהיה לי פה מעניין. את יכולה... אתה מסוער היום בכנסת, יש תכונה רבה. כל הפירוקים האלה זה בגלל יערה, פשוט רצינו שיהיה מעניין. כן, רצינו שיהיה מעניין, בוודאי. חבר הכנסת שלמה קרעי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה, תודה. ערב טוב. אנחנו עוברים למליאה. מליאה? בואו נראה מליאה. אני יודע לפתוח בטבע, בקפסולות טבע. ראש עיריית ירושלים אומר, תנו לי לפתוח, אני יודע לעשות כל 3 ימים בדיקה לכל התלמידים. אבל במקום לתת לראשי ערים לפתוח את הלימודים בצורה מסודרת והגיונית, עושים מין פרטאץ', ישראבלוף, כאילו התלמידים לומדים. אבל אני אומרת לכם, יש לי בן בכיתה י', זה בדיחה. הם הולכים חלק מהימים לשעתיים לבית ספר, שאר הימים והזמן הם אמורים ללמוד מול הזום, אבל הם כל הזמן בהסעות ובמעברים בין הכיתה לבין הזום. פשוט ישראבלוף. אני מתחננת לממשלה הזו. תנו כבר סמכויות לראשי הערים, שהם יוכלו כל אחד בעירו לנהל את מערכת החינוך, בצורה בטוחה, ולא לעבוד על כולם. גם הפיילוט של הקניונים, וגם הפתיחה של מערכת החינוך, זה ישראבלוף אחד גדול. אז אני מבקשת, אני מקווה, שביום חמישי יהיה קבינט קורונה, ושיתקנו את הטעויות שנעשו. תודה רבה. תודה רבה לחברת הכנסת שקד. חבר הכנסת ניצן הורוביץ. גברתי יושבת הראש, רבותיי השרים, חברי הכנסת, השר שוסטר, לכבודך אני אדבר הפעם על נושא שכמעט אף פעם לא עולה פה, והוא סיפור המזון שמגודל בישראל והלחץ הבלתי פוסק לפתוח את היבוא לרווחה, להוריד מכסים כביכול כדי להוריד מחירים ולהציף את ישראל בתוצרת זרה. אני יודע שברוב הנושאים האלה דעתך כדעתי ודעתי כדעתך. העניין הוא שכאן יש מערכת לחצים כבדה ביותר. פעם זה על חמאה ופעם זה שמן זית ופעם זה דגים ופעם זה דבר אחר. כשכל הלוחצים רואים איזשהו אינטרס צר לנגד העיניים ולא חושבים על שני דברים מרכזיים ועיקריים שאיכשהו לא נמצאים בדיון הציבורי שלנו. אחד, ביטחון תזונתי, ודבר שני, שיקולים סביבתיים. אי אפשר לתאר את הארץ הזו, את הגיאוגרפיה שלה, את הצורה שלה, את החיים בה, בלי החקלאות. וקל לפתוח את השערים ולהציף את ישראל בעגבניות ובמלפפונים ובזיתים, ובכל מה שאתם רוצים יש את זה בכל מיני מקומות בעולם, ואולי יותר בזול. אבל אחר כך, אם נרצה אנחנו, בשעת צורך, בשעת חירום, באיזשהו מצב שאנחנו לא יודעים אותו היום, לחדש את היצור אצלנו, זה לא עניין שעושים ככה, לוחצים על כפתור ומחדשים, זה דבר שלוקח שנים. וחיסול החקלאות בישראל הוא באמת מה שנקרא בכייה לדורות.
ופה אני חושב שבממשלה אין מספיק מודעות לחשיבות העצומה של החקלאות הישראלית. כן, אני יודע שמבחינת תוצר זה היום חלק קטן מאוד מהתוצר, אבל תארו לכם שנהיה בשעת חירום ולא תהיה תוצרת ישראלית ונהיה סמוכים על יבוא שלא יגיע, מה אז נעשה? בהקשר הזה, אדוני שר החקלאות, יש שני נושאים שאני חושב שצריך לקדם אותם. אחד זה הסיפור של סימון תוצרת הארץ, וזה עניין שיאפשר גם לצרכן, אבל לא באופן וולונטרי כמו שאתם פניתם, אלא באופן של חובה, חקוקה, לסמן ייצור ישראלי באיזשהו פתק קטן, כדי שמי שירצה לקנות תוצרת הארץ, עגבניות ישראליות, פירות ישראלים וכו', יוכל לעשות את זה, ואני חושב שזה בידך. טוב, מתקיים דיון מאוד מעניין עכשיו בכנסת לגבי חקלאות, העדפה לתוצרת הארץ. אתמול ראש הממשלה הוציא הודעה שהוא תומך בעניין הזה. יש אי אלו, במיוחד אגב, בתוך הליכוד אומרים, זה פוגע כלכלה חופשית וכו'. כן, זה פוגע בכיס לאזרח הפשוט וכו'. מסכימה עם ראש הממשלה בהקשר הזה. חקלאות בסוף זה דבר שבונה לנו את המדינה. אני חצי מסכימה, ויש לנו שר חקלאות שיש לי ביקורת רבה עליו, אבל טוב, תשמעי. נשמור את זה לתוכנית שתהיה לנו מחר. נשמור למחר. מחר, בשעה 4, אנחנו נהיה כאן בכנסת, עם כל העדכונים. האם יהיו בחירות בקרוב? הזמן מתקתק עד יום רביעי, מה שנקרא. כן, לגמרי. את רוצה שנעשה פה הימורים? על פיזור או לא פיזור? לא יעבור. לא מהמר. את מהמרת שלא. כן, אבל קוראים לי באוזניה שסיימנו. עודד מנשה מיד אחרינו, אנחנו כאן מחר בשעה 4. תודה שצפיתם בנו.